ארוחת בוקר בבנקוק, ערב יום הכיפורים, התפשין עין זין. את מי אתה מצלם? את המלך, אלוויס פרסלי, הראשון. קינג דיוויד. חיים. חיים. אני מבקש סליחה מכולם, מכל מי שפגעתי, לא בכוונה, ואני לא זוכר שפגעתי במישהו בכוונה חוץ מהטייקונים, אבל גם מהם אני מבקש סליחה, רק שהתנהגו יפה. ואני מודה לשכינה, שהיא למעשה בורא עולם, שהצילה מסמכותה ומאפשרת לי להעביר את מנות המרפא של החולים. אני מודה לשכינה שנותנת לי כל בוקר לקום ולראות את, את הזריחה שהיא בריאת העולם מבחינתי, ונשמוע את ציוץ הציפורי. ואני מודה לה שנתנה לי חופשה במשך שבועיים לא להתקן את ספריי האלקטרונים, ואני מבטיח שאני אחזור לארץ, אני חוזר לנורמה, שלושה ספרים מעדכן, את הספר האהבה, ספר השירה בפרוזה והבלוג בקר קפה, וכמובן את הספר האוטוביוגרפי שלי, שהוא יהיה רב מכר, לפחות לפי הפרמטרים של רם אורן. ומהו הפרמטר העיקרי? שכל פרק אני מפתיע את הקורא. תקראו ותראו עם אחת. אני מודה על הקבוצה הנהדרת שזכיתי להיות איתה בארגון בטיול המאורגן, שאני גם עושה עליו ביקורת, על החברה שנקראת גוליבר, ומרגע הזמנה, כולל בטיפול חריג על ידי חברה, החברה שמוכרת את הטיול לגוליבר, שהיא נטור, עד כה אנחנו בציון 10. והקבוצה, הקבוצה הנהדרת והמדריכה הנהדרת אתי. אני מבטיח לכם את כל הסרטים שאני מצלם, שאני מעלה בפייסבוק, את הכל אערוך בסרט אחד ביוטיוב באורך מלא, ואת הכתוביות אנחנו נעשה כולם ביחד כאשר נחגוג את יום הולדתי ב-5 לנובמבר או בתאריך הקרוב לו, היום שישי הכי קרוב. לא בדקתי פשוט מה איזה תאריך זה. אז אני מודה לבורא עולם, מודה לכם, מודה לצופים שלא מכירים אותנו, ומאחל לכולם מר חתימה טובה.